עמנואל שנאפ, שהוא היה מהמייסדים, אבי, רוזנשטיין משה, ועוד כמה בעלי הון ויוזמה, הקימו את חברת שנאפ פה בנתניה, ומאז ועד היום אנחנו מייצרים מצברים, משווקים גם בארץ, יש לנו גם ייצוא די משמעותי, אנחנו מייצאים לאנגליה מצברים, הגענו כבר השנה לקרוב ל100,000 מצברים ייצוא לאנגליה. איך חברה מחזיקה מעמד 56 שנים? על מנת לייצר מוצר טוב, לתת שירות טוב ולתת אמינות, צריך גם אנשים טובים. אחת הגדולות של שנאפ זה מה שנקרא ההון האנשי. האנשים שעובדים אצלנו עובדים לאורך זמן, כי מערכת היחסים בחברה היא מערכת יחסים יפה ותקינה, אנשים טובים, וזה סוד ההצלחה שלנו. מה החזון שלך? מה אתה חושב שיקרה בעתיד? החזון שלי ראשית, אנחנו בהליך של הקמת מפעל חדש. אני מקווה שזה יתגשם, ואז אנחנו נקים מפעל שלפחות יצלח לעוד 30-40 שנה, כי אני לא רואה מצבר, עופרת, חומצה, מתחלף באיזשהו מצבר אחר. עדיין עתיד ורוד נותנים למצבר הזה, ואנחנו שנשמור כמובן על נתח השוק שלנו בארץ, ונמשיך לפתח את השוק הישראלי של המצברים ובייצוא. חברת שנאפ היא הרבה מעבר למצברי רכב. אנחנו מייבאים גם מצברי אופנועים, משווקים מספר מוצרים משלימים, ובין היתר מביאים מצברי פריקה עמוקה של חברת טרוז'ן. חברת טרוז'ן היא חברה אמריקאית שנוסדה ב-1925. היא חברה שמשווקת מצברים למכונות שטיפה, לרכבי שירות, קלאפקרים, לבמות הרמה, יאכטות, קרוונים, רכבי שטח ועוד. להבדיל ממצברי מכוניות, מצברי פריקה עמוקה נועדו לנצל את האנרגיה שהוחסנה במצבר בזמן הפעילות של המכונה. המצברים האלה הם בעלי יכולת להיטען מחדש כל פעם לאחר גמר השימוש במכונה. חברת טרוז'ן בחרה בחברת שנאפ להיות הנציגה הבלעדית שלה בישראל, ואנחנו היבואנים הבלעדיים למצברי טרוז'ן.